את לוחמת בגדוד 47? כן. יפה מאוד, יפה מאוד. ואת בקשר עם ההורים? תמשיכו לשמור גם על המדינה וגם על עצמכם. סשה? מי זה סשה? סשה, שלום לך. ואתה לוחם, אתה לוחם גולני. אני לוחם ב-13. תמסור שם לכל החברים, תמסור להם חג שמח וכל הכבוד. בכל מקרה, רציתי להגיד לכולכם שאנחנו מאוד מאוד מעריכים את השירות שלכם ואת העובדה שאתם שומרים תוך כדי הקורונה, אתם שומרים גם על הגבולות שלנו. אחרי הפסח, אחרי המימונה, שנתחיל בהדרגה, כך אני מקווה, להוציא חלקים מאזרחי ישראל, תושבי המדינה, החוצה, אבל זה תהליך הדרגתי, זה ייקח קצת זמן, ואני בטוח שבכל התהליך הזה אנחנו נמשיך לסמוך עליכם. אני באמת רוצה להודות לכם מקרב לב. תשמרו על עצמכם. תודה רבה לכם. חג שמח.